בעדינות. כבר מתחיל להיות חזק, לא? כן, יש לו כוח שהוא רוצה, כן. הוא אוהב לישון עם הבת השנייה, הוא נכנס למיטה שלו, הוא לא אוהב את המיטה שלה. עדיין הוא ישן איתה לפעמים. מי מתוק? מי מתוק? אתה זובלי את הדקה. אז בעצם האמא שלו היא כבר בהיריון עוד פעם, נכון? האמא שלו אמורה להמליט מחר. לפי החישוב שלי מחר. יכולה להמליט כל יום בעיקרון, מאוד שמנה. מקווה שהפעם היא תטפל, כי אני מעדיף שהאמא תגדל ולא אנחנו, אם היא לא תטפל, שוב נגדל בבית. זה המון עבודה בהתחלה, זה כל כמה שעות לקום, להניק עם בקבוק, לדאוג לחום קבוע של הגוף, אבקת חלב מיוחדת כמובן, חיסונים אחרי זה, וכל השלב הראשון לעזור להם לעשות פיפי וקקי, כי הם לא יודעים בהתחלה צריך לעשות. מה נבלת? מה נבלת?